אני אומר לכם, אני מעיד על השמיים והארץ. מי שבטיקטוק, באינסטגרם אין לו תשובה. סתם הוא תוכן מים. כל מה שהוא עושה, פחות תדע אח שלי היקר. מה, לא לעשות? תעשה. שמשמיים ירחמו עליך, יום אחד בורא עולם ישרוף לך את הטלפון. את המטען הזה. אבל אם לא תעשה חסימה, לא אני אמרתי את זה. רבנו עובדיה בכה באחד מהשיעורים. היינו מגיעים קבוע לשיעורים אצל מרן. רבנו עובדיה, כל מוצאה ברחוב הקבלן, 45, בארנוף. כל מוצאה שהיינו יושבים מול מרן, לומדים שעה וחצי עם מרן. מרן בכה דמעות, אני ראיתי את מרן בוכה. הוא אמר, תגידו בשמי, כל מי שיש לו טלפון פרוץ, הוא לא יזכה לחזור בתשובה לעולם. קריאות שאדם רואה שם, זה מוציא לו את כל היראת שמיים מהלב. כל מה שהוא יכניס וילמד, תוכן מים. מה, לא לעשות? תעשה, בורא עולם ירחם. בתקווה שיום אחד תחסום. אבל נגיד שמת בלי טלפון חסום, מת. לא עלינו, לא עליכם, איפה הנשמה הולכת? כל הטיקטוקים וכל האינסטגרם. הרב, תביא ראיה למה שאתה אומר. פתח את הגמרא במסכת ברכות, בדף סמך סמך א', כל הסוגיה הזאת. הגמרא אומרת, כל עובר אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. גמרא, הלכה למשה מסיני. לא הבן איש חי, לא מרן החידה, לא רש. בורא עולם אומר, בגמרא. לא שאם חס ושלום הם אמרו, אז מה, זה חלש? לא. אפילו לא גוזמה, זה מעיקר הדין, כך הוא הדבר. אבל בורא עולם הוריד את הדיבור הזה לעולם. כל עובר אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. אומרת הגמרא, למה? מפני שהיו נשים נשואות, עוברות בנהר, מרימות החצאיות, ורואים להם את השוקיים. הוא מסתכל עליהם, אין לו חלק לעולם הבא. מה זה האינסטגרם? מה זה נהר? איזה נהר? נהר זה צדיקות. מה זה האינסטגרם? מה זה הטיקטוקר שלי היקר? עד מתי הטלפון יהיה פרוץ? לא טוב אח שלי. אתה רוצה אישה טובה? אתה לא תצליח. כל הפגמים האלה, כל הקלקולים, אתה לא תמשוך אישה טובה. אתה תמשוך לעצמך אישה שלא עלינו, לא עליכם, והוא רחום מחפר, אבל אדם יצטרך להתגרש. ילדים בוכים, אתם יודעים כמה בתים נקראים כל יום? לא עלינו, לא עליכם? כמה גירושים בבית דין הרבני? כמה אנשים מתגרשים? כמה זוגות כל יום בתים מתפרקים? והכל זה אינסטגרם והטיקטוק והטלפונים הפרוצים. אין יותר מהמטען הזה. חייב לעשות חסימה. נחש צריך להוריד מהראש. חסימה, לא שאני מתיר חסימה. שאמר לי הרב, שמעתי אותך באיזה דרשה, אומר לחסום את הטלפון, אתה מתיר? אני לא מתיר. אני אומר, כדור ברגל עדיף מכדור בראש, לא עלינו, לא עליכם. עדיף אדם יהיה מדדי שחי ולא ימות.